אז למה את לא רוצה להחזיק את התמונה? אחד, זה מנחיח שהיא לא פה. ושתיים, מה שמחזיק אותי בין היתר זה שאני לא נלחמת רק על רומי, אלא על כולם. אנחנו במשימת חיינו עכשיו. אנחנו עובדים רק בדבר אחד, שי ועלי ואני, להחזיר את עומר הביתה. ואיך מצליחים לתפקד? קשה לי לענות על זה, אני לא יודעת. אני בהרבה מובנים מרגישה שאני על אוטומט, שאני פשוט פועלת, אין לי ברירה אחרת, אין לי ברירה. הבן שלי עכשיו בעזה, אני לא יכולה לעשות שום דבר אחר. אז כל מה שאני חושבת, קטן והגדול, שיכול לעזור להחזיר את עומר הביתה, בריא ושלם, כמה שיותר מהר, אז שם אנחנו נמצאים. ואת מצליחה לישון בלילה? הקצוות של היום הם יותר קשים. הבוקר והסוף של היום, יש התכנסות כזאת פנימה והרבה מאוד מחשבות עליו. כשאת שומעת עכשיו על העסקה שמתגבשת, על ילדים קטנים ואימהות, מה התחושה? זאת שאלה מוסרית מאוד קשה. כי אני והאזרחית, אני יכולה מאוד להבין את הדבר הזה. אבל בסוף אני אמא של עומר. והרצון הוא שחררו לי אותו. שחררו לי אותו. עכשיו, בעסקה הקרובה. אני חייבת לעשות את המלחמה שלי, כאילו עומר הוא בן 2, 3, 4, הוא גם מצפה ממני. הוא מצפה ממני שאני אציל אותו. את בא לפה? בהתחלה באתי יותר, עכשיו אני פחות. תספרי לי עליו. וואי, עומר, אני מאחלת לך שתפגשי אותו, ממש. כי יש לו איזשהו קסם שהוא כובש עליו אנשים. אוי, דוקטור, נמתי. תראה את התחושה הזאת שהלב שלך מתנפח והוא פשוט מלא כל כך באהבה ובגאווה. זה אומר. יש סרטון שהכינו לנו. לקחו סרטון שלי ושל רומי ושל דריה הרביעית שלי. רומי. ואז מחקו את רומי מהסרטון. וזה איך שאני מרגישה היום. איך מצליחים להעביר את הימים? אני 6 שבועות כבר, שאני בעשייה בלתי פוסקת. פשוט שמתי את כל החיים הקודמים, סגרתי אותם, הנחתי אותם בצד, והמושב קבע שלי זה כאן, אני גר בכפר ורדים, ובחרתי לא לחיות שם יותר, לחיות כאן. יש 10 יום שאנחנו ישנים באוהל. רק לחשוב על לחזור הביתה, אין מצב. לא רואה את עצמי הולכת הביתה, בלי רומי. כשאת שומעת עכשיו על העסקה שמתגבשת עם ילדים קטנים ואימהות, מה התחושות? אני מאוד שמחה על כל חטוף שיוצא. אני תמיד מצטערת שזה לא הבת שלי. ויחד עם זה, אני רוצה לוודא שיש פה משהו שהוא לא חשיבה לטווח קצר, אלא תמיד יהיה את החשיבה על איך מוודאים שכולם חוזרים. תגידי, לא בא לך לצרוח? לפעמים כן. אני בוכה לפעמים. כאילו בוכה. לא דומה, בוכה כזה. רגע להתפרק ורגע תאספו אותי. תספרי לי על רומי. היא חברה מדהימה. כאילו, החברה שהיית רוצה שתהיה לך כשקשה. כי היא תמיד שם מאוד חזקה, עם אנרגיות טובות, מחייכת. נקטה לצאת לטיול הבא שלה, כדי להכיר קצת עצמה עוד יותר, להכיר את העולם. כדי לשרוד,
אני לא נמצאת, אני נמצאת פשוט בעולם משלי, שאני מסרטטת את המציאות שלי מחדש, כי בתור כאילו מנגנון הגנה כזה, מההתחלה לא היה רגע אחד שהסכמתי לעצמי לחשוב שמשהו לא, שכאילו על דברים רעים, שהוא לא בחיים, שהוא סובל, שהוא פצוע. הנדסת התודעה לכיוון שאני לא מעניין אותי מה האמת. האמת תגיע, מתישהו תגיע, יכולה להגיע היום, עוד דקה. אבל בתודעה שלי אני נמצאת במקום שהוא בסדר. כשאת שומעת עכשיו על העסקה שמתגבשת, מה את חושבת? מי אני שאני אגיד מה אני רוצה? אני רוצה את הילד שלי, זה ברור, כל אחד רוצה. אבל אני גם יודעת להסתכל טיפה מעבר לילד שלי. כרגע אלה אנשי המקצוע שיש לי מולי. יש לי מדינת ישראל. ואלה אנשי המקצוע שהיום נבחרו על ידי המדינה. אני לא אשנה אותם עכשיו. אני סומכת עליהם. זה עוזר לי גם עכשיו להאמין שהם יודעים מה הם עושים. ספר לי על יותם. אז יותם, טוב, קודם כל הוא ג'ינג'י. ילד מאוד מאוד שקט, רגוע. התפקיד המרכזי שלי עם יותם היה לעזור לו. לעזור לו להתמודד עם החיים הלא פשוטים שהוא חווה. כי הוא באמת בחור שמתמודד, בריאות הנפש, מקבל קצבת נכות, על רקע של פוסט-טראומה. ויחד עם זה, בחור שנאבק על המקום שלו, על הייחודיות שלו. שיראו אותו. ליותם יש שני בתים, ההורים שלו והמוזיקה, ופר ספור זה המוזיקה כאילו שלו, הוא המתופף. ובדמיון חושבים על היום שהוא יחזור? בטח, בדיוק, כל הזמן רואים את זה, חוזר, מנגן, צוחק, כאילו אומרים מה, כשהוא חוזר איך הוא, שהוא אומר, what the fuck, כאילו, מה זה הסיפור הזה, what the fuck, ויש לו איזה קטע כזה שהוא אומר את זה מצחיק עם האחים שלו. אז הרבה מחשבות, מהרגע שהוא חוזר? בטח, כל יום. אני כל יום אמרת לו, תרגיש את החיבוק, תריח את הריח, ואני מריחה אותך. יש פעמים שאני פשוט לוקחת חולצה שלו ומריחה אותה ומחבקת אותה. חסר אותה, אין את האנרגיה שלה, אין את החיוך שלה, את האור שלה כשהיא נכנסת הביתה, אין את הפונקציה שלה של מי שאחראית על דברים מסוימים, כמו לדאוג לדריה, או להתקשר אליה ולהגיד לי, אימוש, את יודעת שאני אוהבת אותך יותר מדי, אני חושבת, כזה. או של אימוש, בואי תלטפילי את הראש. אין את זה. כי רק היא הייתה מבקשת בין אלי לטפל את הראש, וזה חסר.